למה לא הולך לי? כמה השתדלות אני צריך לעשות? כמה השתדלות אני צריך לעשות כדי להביא פרנסה הביתה? כמה אני צריך לתת לרופא? האם אני צריך לתת לרופא הכי טוב? שאלות בכל יום. בן אדם עכשיו יש לו איזושהי בעיה רפואית, יש לו אפשרות ללכת לפרופסור מאוד גדול, לשלם לו 2,000-3,000 שקל, יש לו אפשרות ללכת לרופא משפחה, זה עם ה... שיהיה בריא שלא כל כך זה, הוא יכתוב לו איזה אנטיביוטיקה או איזה רפואה, וישתבח שמו. מה צריך? מה? הקדוש ברוך הוא יודע שהוא יכול לרפות אותי גם עם רופא... כן? מה לעשות? רבותיי היקרים, מצאתי משהו שאמרתי לכם, אני כל הזמן לומד, משתדל גם לעשות יותר ולהבין מה, איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. אני אגיד לכם דרך מאוד יפה וטובה. אני חושב שזה יהיה לכם יותר קל להגיע לזה. כמה צריך לעשות השתדלות? שאלת השאלות. למה צריך לעשות השתדלות? אנחנו נדבר על זה בהמשך. אני יודע שהשאלה הזו מיד צצה, כשאני אתחיל לדבר אתם מיד תרצו לשאול, אז למה אנחנו מצווים על השתדלות? אני אענה על זה בהמשך, אולי בשיעור הזה, אולי בשיעור הבא. אז בבקשה תשמרו את השאלה הזו. אבל אני רוצה כרגע לדעת מה הדרך להיות בוטח בהשם. אני רק אתן לכם תזכורת. הבוטח בהשם חסד יסובבנו. גול על השם דרכך, בטח עליו הוא יעשה. השלך על השם יאהבך, והוא יכלכלך. ברוך הגבר אשר יבטח באדוני, והיה אדוני מבטחו. נער ראיתי, גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש לכם. כל היום חונן ומלווה וזרעו לברכה. כל הפסוקים המבטיחים האלה, שמי שבוטח בהשם, מי זה הבן אדם הזה? מה הדרגות שאני צריך ללכת בהם כדי להגיע לדרגה של בוטח? אז אני אגיד לכם כמה שנספיק היום, בעזרת השם את ההמשך נעשה בפעם הבאה. אני אתחיל בשאלה. כמו שאתם יודעים, יש פה, ברוך השם, כולל גדול של אברכים. 85 אברכים. בן פורת יוסף, כן ירבו. ומדי פעם, אני לא עושה הרבה השתדלות, אבל אני לא ברמה של ביטחון מושלם בקדוש ברוך הוא. אני בשיעור, בפתח תקווה או פה, אומר, רבותי היקרים, אני יכול לזכות אתכם במצווה יקרה וחשובה, להחזיק תורה של עמלי תורה עניים. מי שרוצה לתרום, בבקשה, מוזמן. אז יום אחד היה קרוב לעשירי לחודש, וככה עשיתי. דיברתי עם האנשים, רבותיי, מי שיכול, אני מבקש, אני צריך עכשיו, ויש לי הסכם עם הקדוש ברוך הוא, שכשאני מה שנקרא חנוק לכסף לאברכים, זה אברכים שלו, לא שלי, מה שאני אברך אותו, כמה תיתן, פי 10 יקבל בחזרה. ברוך השם, עד עכשיו ההסכם עובד. וככה עשיתי. דפקתי על השולחן, אמרתי, רבותיי, אני צריך לשלם מזכרות מחר לאברכים, לאברכים של בורא עולם. מי שייתן להם, אני אומר לכם שיקבל פי 10. ואז אחד כאן אומר לי, כן, כן, פרמתי 5,000 שקל קיבלתי. אמרתי לו, טוב, זה לא יעזור, עכשיו צריך עוד אחד. קם אחד, נתן 1,000 שקל. עוד אחד נתן 200, עוד אחד 300. היה 1,500 שקל שנאסף. ה-1,500 שקל אלה שהגיעו ליביע עומר, נגזרו בראש השנה. מזונותיו של אדם קצובים לו, מראש השנה ועד ראש השנה. פה אני אשאל אתכם את השאלה, ולפי התשובה תדעו אם אתם בעלי ביטחון בהשם, בעלי אמונה או לא בעלי ביטחון ואמונה. אם לא הייתי מדבר, לא מזכיר מילה, מוסר שיעור, רבי חנניה בן עקשיא אומר, קדיש והולכים הביתה. הייתי חוזר עם 1,500 שקל ליביע עומר, או לא הייתי חוזר עם 1,500 שקל ליביע עומר? אני יודע שאתם בפה תגידו כן. אבל האם אתם באמת מאמינים שבלי שתלכו לעבודה, אתם תקבלו את מה שנגזר עליכם, בין אם עבדתם, בין אם לא עבדתם? מזונותיו של אני יודע השתדלות. אני עוד פעם חוזר. מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. אומר הקדוש ברוך הוא, זה גמרא מפורשת מסכת ביצה, דף ט"ז. מראש השנה, חוץ מתלמוד תורה, ראשי חודשים, שבתות וימים טובים. מה שאתה מוציא לשבת על חשבון בורא עולם. בזבז כמה שאתה רוצה, זה לא על חשבונך.
מה שאתה מוציא לצורך תלמוד תורה, אתה משלם לרבנים, לא על חשבונך. ראש חודש, סעודת ראש חודש, סטייקים על האש, איש קבב, כל מיני דברים טובים, לא על חשבונך. אבל הגבינה 9% של 5% שאכלת והתבלבלת, זה על חשבונך. זה על חשבונך. רבותיי היקרים, אומר הזוהר הקדוש, מה גורם לאנשים שהם עמלים בשביל מלאכתם? מה גורם לאנשים שכל כך קשה להם לעבוד כדי להביא את האוכל שלהם הביתה? מסכנים אינון אנשים שלא מאמינים בקדוש ברוך הוא מספיק, בגלל זה הם צריכים לתרוח אחר הפרנסה שלהם. רבותיי היקרים, ככל שנבין שפרנסתו של אדם באה מבורא עולם, אם לא היית עובד החודש בכלל, בכלל, יושב בבית רגל על רגל, את ה-10,000 שקל שקיבלת היום, היית מקבל בגזרת הבורא יתברך. אז למה הוא ציווה עלינו ללכת לעבוד? אם הייתי מקבל את הכסף גם ככה, נכון שקשה לכם להבין את זה, תגידו, אני רואה לכם בעיניים. איך יכול להיות? איך יכול להיות? מה, אם לא הייתי עובד, הייתי מקבל את אותו כסף? כן. כן, בהחלט כן. פותח את ידיך, בוא נתן לכם הוכחה פשוטה. אתם רוצים הוכחה? לא נראה הוכחה. ברכת המזון. ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. מלך העולם. אתם יודעים מה זה מלך העולם? אתם יודעים מה זה מלך העולם? מלך העולם. אתם יודעים שיש מיליארד סינים? אתם יודעים שיש מיליארד סינים, נכון? אתה יודע שהקדוש ברוך הוא עכשיו יכול לתת למיליארד סינים הוראה, להכניס להם הוראה במחשב? סינים, סינים. אתם מכירים את יהודה מפתח תקווה? מכירים את יהודה מפתח תקווה? עכשיו, כולם בריצה ליהודה מפתח תקווה, להביא לו כל אחד דולר. אני שואל אותך, בעיה לקדוש ברוך הוא לתת לך כסף? הרי זה הדבר הכי קל בעולם בשבילו. לשלוח כסף לבן אדם, מה שתיגע, עכשיו תעשה אפצ'י ותגיד, זה אפצ'י מארץ הקודש, כל הסינים רודפים אחריך יהודה לקנות את האפצ'י שלך. בעיה לקדוש ברוך הוא לתת לך כסף? איפה המוח שלנו, רבותיי היקרים? עכשיו בואו נמשיך בברכת המזון. האל עזן אותנו ואת העולם כולו בטוב. אני אשאל אתכם שאלה. באמת מתוקים שלי, תחשבו רגע. כתוב האל עזן אותנו בתנאי שנלך לעבוד? לא. כתוב האל עזן אותנו בתנאי שיש לך הנהלת חשבון, שאתה יודע, אתה מהנדס בכיר? לא. כתוב האל עזן אותנו ואת העולם כולו בטובו, בתנאי שיש לך קשרים בעיריית פתח תקווה, לתפוס כל מיני קשרים, לקחת קו כזה וכך כזה? לא. כתוב למי שיש רגליים האל עזן אותנו, למי שאין רגליים הוא לא זן? רבותיי היקרים, האל עזן אותנו, אנחנו לא בתמונה בכלל. בכלל. ההשתדלות שלנו לא מעלה ולא מורידה בכלל. למה הקדוש ברוך הוא ציווה עלינו להשתדל? הסיבה העיקרית היא, אחת הסיבות, סליחה, כדי שלא נבעט בקדוש ברוך הוא בסופו של דבר. אחת הסיבות העיקריות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו סיבה לעבוד, כמו שאומרת התורה הקדושה, וישמן ישורון ויבעט, שמנת, אבית, כסית, ואיתו שלא עשהו. אני לא מוצא את המילים להסביר לכם את העוצמה של מה שאני מרגיש עכשיו. ביום שתדע שההשתדלות שלך לא מעלה בשקל את המשכורת ולא מורידה בשקל את המשכורת, תדע שאתה בדרך להיות בוטח בהשם. אין בן אדם שיכול לשנות משהו ממה שנגזר עליו בשמיים. כל הסיבה שאתה הולך לעבוד, הקדוש ברוך הוא ציווה עליך ללכת לעבוד. כדי שלא תהיה בטלן, כדי שלא תבוא לידי עבירות. כי אם אתה תקום בבוקר והבנק שלך מנופח בכסף, אתה תחפש לעשות דברים. ואז אתה הולך לחוף הים. הקשר כמובן, לראות את הים. ואז אתה אומר, רגע, אולי נזכה את הרבים, גם נלך לחוף הסמוך, ונתחיל להסתובב בחוף השני, ובית קפה, וישתבח שמו לעד עד שאתה בועט בקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו. וישמן ישורון ויבעט, ראה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, אמר אלו צדיקים, אבל אם אני אתן להם חופש, הם יבעטו בי.
תכבד עליהם העבודה ועל אישור בדבר שקר. זו אחת הסיבות שבן אדם יוצא לעבודה, אחים יקרים. אומר הזוהר הקדוש, אדם שיוכיח לקדוש ברוך הוא שגם אם יהיה לו את כל הכסף שבעולם, הוא לא יבזבז על שטויות. תבדקי את עצמך אישה יקרה. אם יהיה לך כל חודש בחשבון 30,000 שקל מזומן, האם תסתובבי כל היום בקניונים לקנות מותגים? או שתלכי לעזור בבתי אבות לזקנים? אם את תוכיחי לקדוש ברוך הוא שכשיהיה לך 30,000 שקל בחודש, את תלכי לעזור לזקנים ולעזור לילדים, ולא תסתובבי בקניונים בדברים בטלים, אין סיבה לקדוש ברוך הוא שתלכי לעבוד. חשבתם פעם, למה הקדוש ברוך הוא שולח אותנו לעבודה? ליבונו של עולם, מה הוא צריך את זה בכלל? הרי 40 שנה היינו במן, הוא הביא לנו אוכל עד לבית. מה, הוא לא יכול לתת לנו מן עכשיו? מה הסיבה? אני אוהב אותו, אני אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני אוהב אותך, למה אני צריך לעשות אשת... למה אני צריך לבקש כסף מאנשים ולהתבייש? למה הקדוש ברוך הוא צריך אתכם עובדים? למה הוא צריך להיות עייפים עכשיו? אתם עייפים עכשיו. הרבה נרדמים, למה? לא היה עדיף שהוא כל היום יישב וינוח ויבוא לשיעור הענן? למה הקדוש ברוך הוא רוצה שהוא ילך לעבוד? אומר חובת הלבבות, הקדוש ברוך הוא רצה שתלך לעבוד לא בגלל שאתה מוסיף כסף על החשבון, אתה לא מוסיף כלום. אתה לא מוסיף כלום. הסיבה שהקדוש ברוך הוא שלח אותך לעבודה, כדי שלא תבעט בו. סיבה שנייה, כדי לנסות אותך, לראות אם תקיים את מצוותיו או לא. אם תהיה ישר, נושא ונותן באמונה, אבל הסיבה העיקרית זה שלא תבעט בו. שלא תבעט בקדוש ברוך הוא. אבל רבותיי היקרים, אני מבקש מכם בקשה. אני מאוד מתחזק מזה. בחיים שלי ראיתי את יד השם בניסים, באמת בניסים. לא מעל הטבע. לא קרה לי שנפתח לי פה איזה קיר ויצא לי פה דולרים. לא. כי הקדוש ברוך הוא לא צריך לפתוח קירות בשביל לשלוח דולרים. זוכר, יש לו את המיליארד סינים. הוא לא צריך דולרים. בואו תפרקו רגע את החיים שלכם לחלקים חלקים ותראו. ככל שתבינו יותר שההשתדלות שאתה עושה לא מוסיפה ולא גורעת. כלום. נראה לך שבגלל שעבדת קיבלת 10,000 שקל. זה כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה להנהיג את העולם בדרך נס. תאר לך עכשיו נגזר עליך שאתה מקבל החודש 10,000 שקל. יוצאת יד מן השמיים, כך ידידי ואהובי, כך 10,000 שקל. זה נס, והקדוש ברוך הוא לא רוצה להנהיג בנס, כי אז לא תהיה בחירה חופשית לאדם. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, לך, תעשה ואני אברך את מעשה ידיך. אבל כשהקדוש ברוך הוא רוצה, עורבים, אומרת הגמרא, קלקלו את אליהו הנביא. אומרת הגמרא, עורבים שמתנקרים לילדים שלהם. מתנקרים לילדים שלהם. הביאו לו אוכל מהבית של המלך, של אחאב המלך ואיזבל, שרצו להרוג אותו. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת אוכל לבן אדם, אף אחד בעולם לא יכול לקחת לך את זה. כשאנחנו אומרים, רבותיי יקרים, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. ככל שתאמינו במה שאני אומר לכם עכשיו, לא תצטרכו לעשות השתדלות. ההשתדלות היחידה שלכם תהיה. להשליך על השם יאהבך והוא יחלקה לך. ככל שתדע יהודי יקר, שהפרנסה שלך לא תלויה בך בכלל. בכלל. לא השכל שלך, לא החוכמה שלך, לא הקשרים שלך, לא הידע שלך, לא השרירים שלך, לא כוח העבודה שלך. כלום. מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. הקדוש ברוך הוא החליט שאתה תקבל את הכסף, אז הוא שולח אותך לעבוד בעבודה כזאת זמן שתקבל את הכסף. שתקבל את הכסף. אבל אם אתה אומר לבורא עולם, אני מבין שהעבודה הזו היא כלום. שלא דרך העבודה אני מקבל את הכסף. ממך אני מקבל את הכסף. ממך אתה תביא לי את הכסף. אני אתן לכם רק משל קטן כדי שתבינו. מלך שהיה לו בן שהוא מאוד אהב אותו, אבל הבן הזה היה בעייתי. הבן הזה היה יותר מדי מתקרב לכל מיני אנשים לא טובים שהיו מסתובבים לידו. המלך לא ידע מה לעשות. אם הוא ייתן לו לגור בארמון, הבן הזה יהיה פושטק. הבן הזה יהיה מושחת, הוא יעשה דברים לא טובים. ציווה המלך, קרא לילד, אמר לו, תשמע, מהיום ואילך אתה לא מקבל אוכל מהמלך, לא מקבל פה כלום. אתה תלך לעבוד ותתפרנס לבד. על הדרך המלך הלך ונתן את המשכורת של הבן למנהל של המפעל, אמר לו, כך תיתן לו משכורת. למה המלך שלח את הבן שלו לעבוד, רבותיי היקרים? הוא לא צריך את הכסף של הילד. הילד לא עובד. הילד סך הכל מקבל את המשכורת שהאבא מעביר למנהל.
הסיבה היחידה שהמלך שלח את הילד לעבוד במפעל, כדי שהילד לא יצא פרחח. הקדוש ברוך הוא, נשמה תאורה שלי, לא צריך את העבודה שלך. 5,700 שנה, מיליונים של קרישים מקבלים אוכל בלי לדפוק שעון במפעל. הם מקבלים סרדינים טריים כל יום. אתה יודע כמה עולה סרדינים? הם אוכלים טונה. כל טונה, 250 קילו, אתה יודע כמה עולה טונה כזאת? אמרו לי, איזה סכומים מטורפים. 100-200 אלף שקל. קריש מקבל טונה. ו-200 אלף שקל, ואתה אוכל לי סנדוויץ'. נראה לכם, אחים יקרים, שהקדוש ברוך הוא צריך אותנו לעבוד בשביל לתת לנו אוכל? הגמרא ביומה מספרת, שלמה המלך שתל עץ בבית המקדש, שהפירות שלו היו זהב, מטילי זהב יוצאים מהעץ. שלמה המלך היה חכם מכל אדם. מטילי זהב יוצאים מעץ. אם הקדוש ברוך הוא רוצה לזון ולפרנס את עם ישראל, הוא צריך אותך עובד בבריאת פתח תקווה, או עובד פה, או עובד שם, מנסה לעשות קניות, הוא יכול לתת לך מזומן, מטיל זהב כל בוקר. מטיל זהב כל בוקר, אין לו בעיה לתת אוכל לבן אדם. כל העבודה שלנו יש לה סיבה, אבל כמה נקבל? י' כ' ו' כ' מחליט. רק י' כ' ו' כ'. שלא תחשדו לרגע שאתם יכולים לשנות את מה שנגזר עליכם. יש רק דרך אחת. שאתה יכול לשנות את המספר שנכתב לך בראש השנה. אם נכתב לך 100,000 שקל בראש השנה, יש רק דרך אחת שאתה יכול לשנות את המספר הזה. תלך לאבא. תתפלל אליו. תיתן צדקה. תחזור בתשובה ותבטח בקדוש ברוך הוא. כי ביטחון בהשם יתברך, אחים יקרים, זה מעל עולם התפילות. תפילה מגיעה לעולמות מסוימים. במקום שתפילה לא מתקבלת, ביטחון נכנס. הבוטח בהשם חסד יסובבנו. בתפילה לא כתוב שהיא חייבת להיענות תמיד. יש אדם מתפלל ולא נענה. אבל הבוטח בהשם, לעולם חסד יסובבנו. זה עולם אחר לגמרי. כשאתה בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, בך בטחו אבותינו, בך בטחו ולא בושו. מה זה בוטחו ולא בושו? בן אדם עכשיו אומר, אני בוטח בהשם שאני מתחתן. אתם יודעים מה זה ביטחון? הוא מחפש קלה. הייתה פה אחת כזו. למה אני לא מתחתנת? אני בוטחת בהשם. אמרתי לה, קנית שמלת קלה? היא אומרת לי, לא. אמרת, אז לא בוטחת בהשם. על זה כתוב, בך בטחו אבותינו ולא בושו. מה זה ולא בושו? הוא לא יתבייש. זה כמו שעכשיו אני אומר לכם, חבר'ה, מחר יש פה אברכים, מחר יהיה מזכורת. אין מזכורת? אני אומר לכם, מחר יהיה מזכורת. תראו לכם שמחר אין מזכורת. זה בושה, נכון? לכן אמר דוד המלך, בך בטחו אבותינו, בך בטחו ולא בושו. אתה לא נתת להם להתבייש. כי מי שהלך איתך עד הסוף, קיבל במזומן. השם יתברך. אני מתפלל עלי יותר מאשר עליכם. שיזכה אותי להאמין במה שאמרתי לכם היום. שיזכה, לא לכעוס. תזכרו, שימו סטיקר. אני כבר אשתי כבר שבוע שלם שומעת את זה. ראש השנה. מי נגע לי בטלפון? ראש השנה. מה ראש השנה? זה נגזר בראש השנה שהטלפון יעבד. עוד פעם ראש השנה? כן. מי נגע לי? הילדים, לכו להתק... בראש השנה. בראש השנה. אי אפשר לחוץ כבר, רגע. את לא מאמינה שזה בראש... לא, לא, אני מאמינה, רגע, אבל זה... ראש השנה, הקדוש ברוך הוא. טוב, נו, בסדר, עוד פעם ראש השנה. אין כעס. אין, הכל שקט, שלווה, השתבח, שמול העד. כיף, כיף עולמי.